חודשיים בדיוק מסיום מבצע בית וגן, כוחותינו שבו לפעול במחנה הפליטים ג'נין. 10:30 בבוקר, כוח מצומצם של יחידת דובדבן בליווי סיירת גולני נכנס ללב מחנה הפליטים ונתפס על בית ובו 3 מחבלים מבוקשים. שקט מוחלט. המחנה מופתע לחלוטין. הלוחמים מתחילים לעבוד, מחבל אחד נמלט נורא ונפגע. כלב של יחידת עוקץ נשלח לעבר אחד נוסף ומנטרל אותו, והשלישי נכנע. ואז כצפוי מתחיל קרב יריות קצר. במהלכו נפגעים מספר מחבלים, בין היתר באמצעות רחפן נפץ מסוג מעוז שנוחת על מכונית ובה מספר מחבלים, לכוחותינו שלום. מחבל אחד פונה באמצעות מסוק לבית החולים רמב"ם לאחר שאיבד הכרה. 2 הנוספים עברו לחקירת שב"כ. מערכת הביטחון שבעי רצון מהתוצאות. אחד המחבלים שנלכדו, עבדאללה צובח, נחשב לבכיר בארגון הטרור חמאס. על פי החשד, הוא עומד מאחורי התארגנות ירי הרקטות מהגזרה, וכן עומד מאחורי פיצוץ מכונית התופת לפני כחצי שנה סמוך למבוא דותן. כאמור, חודשיים ללא פעילות במחנה הפליטים ג'נין הסתיימו הבוקר. אך האם הפעם הבאה תהיה קרובה או לא, טרם ברור, אך מה שידוע, במחנה מסתובבים עוד מחבלים רבים, ביניהם כאלה שרצחו ישראלים.